שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. שלום עליכם, אנחנו לומדים מספר נחמיה ופרק ו'. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום הזה. ספר נחמיה ופרק ו'. עד כאן אנחנו למדנו הרבה דברים בקשר לנחמיה, שהוא היה באמת מנהיג טוב, מנהיג נאמן. כתוב בפרק הקודם, בסוף הפרק הזה, פרק ה', שנחמיה, שהוא לא אכל את האוכל מהמלך. לפי הפרשנים, כל חודש, חודשיים, משהו כזה, שהמלך ארתשסטה, שהוא שלח קצבה לנחמיה. אבל במקום לאכול את זה, מה שהוא עשה, יש מפרשים שהם אמרו שהוא נתן את זה לאנשים אחרים כדי לברך את האנשים הללו. או יש עוד מפרשים שהם אומרים שהוא מכר את זה כדי לקבל כסף, אבל שוב לא עבורו, אבל כדי להשקיע את הכסף הזה בעבודה בעיר הקודש ירושלים, כדי שוב לבנות את החומות. בכל מצב, נחמיה, איש נאמן. תסתכלו בבקשה לפסוק הראשון שלנו הערב, מפרק ו' ופסוק א'. כתוב כאן, ויהי כאשר נשמע לסנבלט וטוביה, וגשם הערבי, וליתר אויבינו. ותשימו לב, למילה האחרונה שאני קראתי, אויבינו. אנחנו תמיד צריכים לזכור. היו הרבה, לא רק אנשים, אבל היו הרבה עמים שהם עמדו נגד נחמיה, נגד התוכנית הזאת. אבל בכל מצב, לא משנה מה קורה, נחמיה איש נאמן. הוא לא נתן עדיפות לאלה, אבל הוא חשב כל הזמן בעבודה שלו. הקריאה שהוא קיבל מהשמיים כדי לחזור לארץ יהודה ולבנות את העיר מחדש. לכן בכל מצב הוא לא חשב על דברים אחרים, רק האתגר הזה. גם כתוב באותו פסוק, חצי השני של פסוק א', כי בניתי את החומה ולא נותר בה פרץ. זאת אומרת, עכשיו בתוך החומות לא היו מקומות פתוחים, הכל סגור, כמובן מחוץ לשערים. ועוד מעט נחמיה שהוא ידבר על השערים. אבל שוב, הפסוק הזה, חצי השני של פסוק א', כי בניתי את החומה ולא נותר בה פרץ. גם עד העת ההיא, ברגע הזה, במילים אחרות, דלתות לא העמדתי בשערים. לכן, החומות סגורות, אבל צריך להבין משהו. היו שערים, אבל אין דלתות. זאת אומרת, עדיין אפשר להיכנס לעיר בקלות. הביטחון ממש לא היה שם בירושלים, עוד לא. אבל עוד מעט, הכל יהיה טוב מאוד. בגלל נחמיה, הוא לא יוותר על תוכניתו של השם. ואני רוצה להגיד, זאת עצה טובה עבורנו. מה שהשם שם
בלבבות שלנו כדי לעשות על מה שאנחנו קוראים בדבר השם, התוכנית שלו, הרצון שלו, המצוות שלו, אנחנו חייבים לקיים את זה בלי מחשבה אחרת, בלי לשמוע מאנשים אחרים. אנחנו צריכים להיות אנשים נאמנים, ללכת בדרכי השם, ואסור לפנות שמאלה או ימינה. פסוק ב' וישלח סנבלט וגשם אליי לאמור, לך ואני ועדה יחדיו. מה בעצם הבקשה הזאת? הם ביקשו מנחמיה להפסיק את העבודה ולבוא לפגישה חשובה. אבל מעניין מה הייתה תגובתו של נחמיה. כתוב בהמשך, הם רצו להיפגש במקום כפרים בבקעת אונו. אבל הנה תגובתו של נחמיה. והמה חושבים לעשות לי רעה? איך שנחמיה, שהוא ידע את זה. אבל מישהו שהולך עם השם, השם שהוא ידבר איתנו, שהוא ישים דברים בתוך המחשבות שלנו ממנו. והשם באופן ניסי, הוא אמר לנחמיה, אסור להפסיק את העבודה. הם לא רוצים לדבר, הם לא רוצים לתת לך עצה. מה שהם רוצים לעשות? לעשות רע. לכן כתוב כאן באופן מפורש, הוא אמר, המה חושבים לעשות לי רעה, לא לפי רצונו של השם. פסוק 3. מה שהוא עשה? ואשלחה עליהם מלאכים לאמור, מלאכה גדולה אני עושה. ומה שהוא אמר? זאת היא האמת. לבנות את החומות, לעשות את העבודה כזאת בעיר הקודש ירושלים, אין משהו יותר חשוב מזה. זאת היא רצונו של השם. לכן הוא אמר כאן באופן מפורש, מלאכה גדולה אני עושה, ולא אוכל לרדת. למה תשבת המלאכה כאשר אפיך וירדתי עליכם? הוא אמר, רגע, אם אני אבוא, מה קורה? אי אפשר להמשיך בעבודה. ומה יותר חשוב? כמובן, להמשיך בעבודה. לכן הוא סירב לבקשה הזאת מסנבלט וכל האנשים רעים הללו. פסוק ד'. האויב שלנו, הוא לא יוותר מהר. הוא ימשיך וימשיך וימשיך. כדי שבסופו של דבר אנחנו נהיה עייפים ואנחנו נפנה למקום לא נכון. פסוק ד'. וישלחו אליי כדבר הזה 4 פעמים. לא רק פעם שנייה, אבל פעם שלישית וגם פעם רביעית. ואשיב אותם כדבר הזה, לא משנה, לנחמיה, שהם שכחו 4 פעמים. הוא ענה על הבקשה הזאת באותם מילים. הוא אמר, לא, אי אפשר להפסיק את העבודה הזאת. מה שהוא אמר להם? ירושלים, החומות. מה שהשם שם בליבי, כל זה יותר חשוב מלבוא עליכם כדי לדבר אתכם. אתם לא מאמינים בהשם, לא מעוניינים בתוכניתו של השם. הם אמרו את זה קודם, לכן אין סיבה לשבת. יש אנשים שהם חושבים זה לא נעים לא להיפגש. אין סיבה להיפגש, לא להיפגש. מאוד פשוט להבין את זה. עכשיו פסוק ה.
וישלח אליי סנבלט כדבר הזה פעם חמישית. אבל יש שינוי. עם הבקשה הזאת, פעם חמישית, גם כתוב, את נערו, מישהו בא, מישהו מיוחד. איתו כתוב, ואיגרת פיתוחה בידו. והעובדה הזאת מאוד מאוד משמעותית, אנחנו חייבים לשים לב לעובדה הזאת, שהייתה בידו איגרת פיתוחה. בדרך כלל איגרת חתומה. לכן כל זה יוצא דופן. איגרת פיתוחה מדוע? והסיבה לכך סנבלט. וכל האויבים הייתה להם תוכנית כדי להביא פחד, לא רק לנחמיה, נחמיה איש גיבור, אבל לכל האנשים שגרים בעיר הקודש ירושלים וגם ביהודה. אין ספק, האיש הזה, הנער הזה שהוא בא למקום, למקום בדרך לעיר הקודש ירושלים, הוא אמר, יש לי איגרת לנחמיה. אנשים אומרים, מה כתוב שם? ובגלל זה איגרת פיתוחה, הוא קרא את זה. והוא אמר, הנה המציאות לפי כל הגויים באזור. כתוב כאן בפסוק ו', כתוב בה, זאת אומרת, בתוך האיגרת, בגויים נשמע וגשמו אומר, מישהו חשוב, עם כוח וסמכות, אתה נחמיה, אתה, והיהודים חושבים למרוד, זאת אומרת, לעשות מרד, נגד מי? מרד במלך ארתשסתא. המלך שהוא עשה דברים טובים, נחמדים לנחמיה, וגם שהוא נתן את הרשות לבנות את העיר. מה בעצם התוכנית שאנשים הללו, האנשים רעים, סנבלט וטוביה ועוד אנשים? להביא פחד. להגיד שקר כדי שהעבודה הזאת פשוט לא תמשיך, אבל להביא את זה לסופה. אבל מעניין מה שנחמיה עשה. תסתכלו שוב לפסוק שלנו, פסוק ו', כתוב כאן, בגויים נשמע וגשמו אומר, אתה והיהודים חושבים למרוד, על כן אתה בונה החומה, ואתה הווה להם למלך כדברים האלה. לא רק שיהיה מרד באתרשסקה המלך, אבל יש עוד סיבה. למה? נחמיה, אתה רוצה להיות את המלך. וכמובן, כל זה שקר. למה? נחמיה, הוא לא משבט יהודה. אי אפשר להיות את המלך. הוא יודע את זה, הוא לא רוצה להיות המלך. הוא רוצה לשרת, הוא רוצה לברך, הוא רוצה להביא עזרה לאנשים שם. אם אנחנו חוזרים לפרק הראשון, הוא שמע על המצב קשה, מצב רע בירושלים. והוא בא כדי להביא שינוי, אבל לא להיות מלך ביהודה. אבל כל זה איום, בגלל הם ידעו משהו. אם ארתשסתא, שהוא ישמע את זה, מה שהוא יעשה? הוא ישלח חיילים, צבא, כדי להשמיד את המקום הזה ולהרוג כל אלה שיושבים בה. לכן באמת מפחיד. אבל כל זה, שוב, ואנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות, כל זה שקר. תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק ז'. וגם נביאים העמדת לקרוא עליך בירושלים לאמור, מלך ביהודה. הוא אמר, רגע, יש גם נביאים, נביאים לפי המחשבות
שלהם, הגויים, זה אלה שכביכול מדברים עם מילים מהשמיים. אבל סן ולט, טוביה, הם לא מאמינים בזה. הם אמרו, הנביאים שלכם, רק כדי להגיד, אתה המלך, בגלל זאת המטרה שלך. ושוב, כל זה דבר כזב, אבל מפחיד. אם המלך שהוא ישמע והוא יקבל את זה כאמת. כתוב בסוף הפסוק, על כל האיום הללו, כל האיום הזה, ואתה לך וניוועצה יחדה. שוב, הם רוצים לפגש, לשבת ביחד, ולקבל עצה מה לעשות. זה כאילו שהם רוצים לעזור לנחמיה, שלא יהיו בעיות עם המלך, אבל שוב, כל זה שקר. וזה בדיוק בפסוק הבא, מה שנחמיה שהוא יגיד, פסוק ח'. ואשלחה אליו לאמור, לא נהיה כדברים האלה. הוא אומר, כל מה שאתה אומר, זאת לא תהיה. מפני שהוא יודע, זה שקר. לא נהיה כדברים האלה אשר אתה אומר, כי, והנה הנקודה, כי מלבך אתה בודם. ותשימו לב לסוף הפסוק. איפה שכתוב, כי מלבך אתה בודם. איך להבין את זה? כתוב כאן, אתה בודם, זאת אומרת, המצאת כל זה מהמחשבות שלכם. כל זה דבר שקר, כזב. אין שום אמת בכל זה. ומה חשוב לנחמיה? דבר אמיתי. תוכניתו של השם. דבר השם. והוא יודע, השם שהוא שלח אותו כדי לעשות את זה. ואין סיבה להפסיק לעשות את זה עכשיו. פסוק ט. כי כולם מייראים אותנו לאמור. הוא אומר, כל אנשים, מה שהם רוצים לעשות, להביא פחד בתוך העם שלי. שוב, כי כולם מייראים אותנו לאמור, ירפו ידיהם מן המלאכה. מעניין, הם לא רוצים את העבודה הזאת. הם רוצים שהעבודה הזאת לא תמשך. כתוב, ולא תעשה, ואתה חזק את ידי, הוא אמר. מה שאתם רוצים, פשוט לא יהיה. ועכשיו, נחמיה הוא אמר, אני מרגיש עידוד. יש לי ביטחון. אני יודע כמה שאתם לא רוצים את זה. למה? בגלל זה דבר טוב לעם שלי, לרצון של השם. לכן הוא אמר, חזק את הידיים שלי, להמשיך באותה עבודה, פסוק י'. ואני באתי בית שמיה. שמיה זה מישהו, ולפי הפרשנים, שהוא שמיה, שהוא ביקש מנחמיה לבוא אצלו, והוא עשה את זה. וכתוב כאן, ויאמר נוועד את בית האלוהים אל תוך ההיכל, ונסגרה דלתות ההיכל, כי באים להורגך, ולילה באים להורגך. האיש הזה שמיה, הוא אמר, רגע, זה כאילו שהוא נביא, הוא אמר, אנשים באים עכשיו, לכן יש רק דבר אחד אפשר לעשות, להיכנס לקודש קודשים. אבל רגע, אסור להיכנס. אבל שמיה זה כביכול שהוא אמר, במצב כזה, פיקוח נפש, מותר לנו להגיע לשם. אבל זה לא נכון. אסור באופן מוחלט להיכנס לקודש קודשים, רק הכהן הגדול, שהוא יכול לעשות את זה, משה רבנו שהוא עשה את זה פעם אחת כדי
לעשות משהו כדי להתחיל את העבודה, עבודת השם במשכן, וגם משיח שהוא יכנס לשם כדי להתחיל את עבודת השם במלכות השם בעיר הקודש ירושלים בעתיד לבוא. אבל נחמיה, שמיה, פשוט זה אסור להיכנס להם למקום הזה. פסוק י' א', ואומרה האיש כמוני יברח ואומר, רגע, אני לא פחדן, איש כמוני, אני לא אברח מאויבים שלי, אני לא פחדן. ויש עוד דבר שהוא אומר, ומי כמוני אשר יבוא אל החיכל וחי. הוא אומר, רגע, אני איש גיבור, אין לי פחד מהאויב, אבל מישהו כמוני, מה כוונתו? הוא לא כהן הגדול, לכן אסור לו וגם לשמיה להיכנס למקום הזה וחי. לא, אם הם נכנסים למקום הזה, הם ימותו. אסור באופן ברור ביותר. והוא אמר בסוף פסוק י' א', לא אבוא. אני לא אבוא למקום הזה. הוא אמר משהו, פסוק י' ב'. ואכירה, הוא אמר, אני מכיר את זה. אני יודע עכשיו. והנה עוד דוגמה שהשם, שהוא שם את היד עליו כדי להדריך אותו בכל מקום, וגם לתת לו אינפורמציה, נבואה, כדי לדעת מה לעשות ומה לא לעשות. לכן הוא אומר פה בפסוק י"ב, ואכירה, והנה לא אלוהים שלחו. השם לא שלח את שמיה כדי לדבר את המילים הללו, אבל הוא אמר, כי הנבואה דיבר אליי, מה שהוא אמר אליי כביכול נבואה, הוא אמר, וטוביה וסנבלק, זכרו, הוא קיבל כסף מאנשים הללו, סנבלק וטוביה. כל זה בעצם מקודת כדי להרוג אותו. עכשיו, כתוב בפסוק י"ג, למען סחור הוא, למען עירה. הוא אמר את זה בגלל שהוא קיבל כסף כדי שאני אהיה בפחד. ומה עוד? ואעשה כן, אני אעשה את הדבר שהוא יגיד לי לעשות, ואני אעשה חטא. כתוב וחטאתי. ואם שהוא עשה דבר כזה, כתוב והיה להם לשם רע. עכשיו, אם אני עושה את זה, יש להם משהו להגיד עליי שאני לא איש נאמן. למען ירחרפוני, יש שתהיה חרפה עליי אם אני עושה כך. לכן שוב ושוב אנחנו רואים שהשם נאמן, ואם באמת אנחנו רוצים לשרת אותו ואנחנו רוצים לעשות את תוכניתו, הוא יעזור לנו, הוא ידריך אותנו, שהוא ייתן לנו כל דבר שאנחנו צריכים כדי להצליח בתפקיד שהוא נתן לנו. עכשיו פסוק ט"ו, הוא לא שמע את השקר מהאויב בגלל שהוא היה נאמן. בפסוק ט"ו יש לנו חדשות טובות. כתוב כאן, ותשלם החומה ב-25 לאלו. ולמה התאריך הזה משמעותי? לפי חז"ל, זה היום שהשם שהוא ברא את העולם. רגע, לפי המסורת, אני חשבתי, זה ראש השנה. לא כ"ה באלו. וצריך להבין משהו. לפי הפרשנים, בראש השנה, השם לא ברא את העולם, אבל הוא ברא מה? האנושות. אדם וחווה בראש השנה. זאת אומרת,
ראש השנה, אפשר להגיד, יום שישי של בריאת העולם. והוא בריאת העולם בקף ה' אלו לפי המסורת של העם שלנו. לכן, למה כאן? זה כאילו שהשם שהוא ברא את העולם שוב לעם ישראל. אפשר להגיד, הנה הזדמנות שנייה כדי להיות את העם שלו, לעשות את הדברים טובים, ולהביא את תוכניתו של השם לסיומה. זה מה שהוא רוצה להגיד. ועוד פסוק כאן, עוד משפט בסוף, כתוב, לחמישה ושניים יום. משהו מעניין. כאן אנחנו לומדים משהו. לכל הדברים שהם עשו, מאז נחמיה שהוא התחיל את העבודה כדי לבנות את העיר ולבנות את החומות, סליחה, זה ייקח לו כמה זמן? ייקח לו נון בית ימים. זאת אומרת, 52 יום. זה נס. ולמה שאני יודע כל זה נס? אם אנחנו קוראים בפסוק הבא, פסוק תזיין, ויהי כאשר שמעו כל אויבינו ויראו כל הגויים אשר סביבותינו. הם שמעו, רגע, הנשים הללו שהם עשו כל זה, כל העבודה הגדולה הזאת, רק ב-52 יום, פחד נפל עליהם. מדוע? הם ידעו. כל זה בא באופן כל כך מהר בגלל השם שהוא היה עם העם הזה. למה אני אומר את זה? זה לא אני. כתוב באופן מפורש. תסתכלו עכשיו לסוף הפסוק, סוף פסוק תזיין. וידעו כי מעת אלוהינו נעשתה המלאכה הזאת. איזה משפט יפה. הגויים שהם ידעו, כל העבודה הזאת שעם ישראל עשה במהירות רבה, כל זה מאלוהינו, שהוא גרם לכך באופן כזה, ויש לכך עבורנו. למרות שהשם, שהוא ייתן לנו אתגר ממש קשה, לחשוב, אפשר לעשות את זה. אבל עם השם, שהוא יברך אותנו, אם אנחנו איתו, עם השם, הכל אפשרי. והוא יעשה דברים גדולים כדי שאנחנו נדע. זה לא תלוי בנו, אבל תלוי בו. הוא ריבונו של עולם. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו, והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך.